אוקיי, אז אנחנו בחלק הרביעי של יסודות תקשורת נתונים ואנחנו ממשיכים בשקף. אוקיי, אז עברנו לעמוד השני ואנחנו באמצע הדרך, ולמעשה כאן אני רוצה לעבור לנקודה הזאת. פה אנחנו מתחילים לדבר על ברודקאסט דומיין ועל ראוטר, מתחילים להרחיב את השרטוט שלנו, מתחילים להוסיף עוד רכיבים. אז פה ראוטר מנתב ממחשב למחשב שלא נמצא על אותו ברודקאסט דומיין, וברודקאסט דומיין יש מחשבים שמחוברים. טוב, בואו אנחנו נתמצת את זה, את המשפט הזה אני למעשה רוצה להסביר. אז אנחנו נחזור לשקף הזה. עכשיו, מה זה ברודקאסט דומיין? ברודקאסט דומיין, במילים יותר יפות, מילים פשוטות, זה מחשבים שלמעשה, הרי יש לנו את התהליך ARP שציינתי בשקף הקודם, ואמרתי שהARP, ציינתי את הARP שהוא למעשה כדי למצוא מחשב אחר, הוא עושה למעשה ברודקאסט, הוא שולח לכל מאן דבעי, הוא מבקש למצוא את ה-Destination MAC address, אוקיי? ולמעשה התהליך שהוא עושה הוא שולח לכולם, זה תהליך שנקרא ברודקאסט. ברודקאסט דומיין זה למעשה למי הוא יכול לשלוח את המידע הזה, את הבקשה הזאת לחפש את ה-MAC address של המחשב יעד. אוקיי, עכשיו אנחנו נחזור לשרטוט הזה, ואז אומר לו, פה לדוגמה, כשהמחשב הכחול רוצה לדבר עם המחשב הכחול השני, ובהתחלה, ואנחנו מדברים על ההתחלה, הוא לא יודע את ה-Destination MAC address שלו, אז הוא נעזר בתהליך של ARP, פה פעם אנחנו חזרנו על זה בשיעורים הקודמים, כמה וכמה פעמים, אז אני כרגע מקצר ואומר רק מה את התהליך. אז למעשה הוא צריך, הוא לא יודע את ה-Destination MAC address שלו מראש, הוא יודע את ה-IP, ואז הוא נעזר ב-ARP. ARP למעשה שולח בקשה לברודקאסט, שולח בקשה לכל מי שמחובר לסוויץ' הזה. עכשיו, כל מי שמחובר לסוויץ' הזה, זה כחול, אדום, כחול, אדום, יש פה ארבע מחשבים. עכשיו, ברודקאסט דומיין למעשה, עכשיו נכנסים לנו גם הסיפור של הווילן שלמדנו בשיעור הקודם. הווילנים מצמצם לי את הברודקאסט דומיין, לא, שלמעשה אני לא שולח את הבקשה לכל מאן דבעי לכולם, לכל הפורטים שמחוברים, לכל המחשבים שמחוברים לסוויץ', אלא רק לווילן שאני קשור אליו. זאת אומרת, אם אני מחפש מחשב והוא נמצא בווילן 10, אז את הבקשת איפה ה-Destination MAC address, מה ה-Destination MAC address שאותו אני מחפש, שהARP עושה בשבילי את הבקשה הזאת, הברודקאסט, הוא שולח רק לפורטים שמחובר אליהם כחול, אוקיי? שהם באותו וילן. אז למעשה זה הנושא של הברודקאסט דומיין, זה מה אומר ברודקאסט דומיין. עכשיו בוא נגיד שאני רוצה בכל זאת, כחול רוצה לדבר עם אדום, אוקיי? כחול רוצה בכל זאת לדבר עם אדום. לפעמים אתה בתוך ארגונים, מחלקות מדברות עם מחלקות, אוקיי? אז למעשה אני רוצה לדבר איתו. עכשיו כדי לדבר איתו, הרי אמרנו שכשאנחנו בווילן שונה, אז למעשה אני לא יכול לדבר איתו. ואז לצורך העניין אני צריך משהו שיקשר בינינו. ומה שמקשר בינינו זה למעשה רכיב נוסף שנקרא הראוטר, אוקיי? הראוטר למעשה זה הרכיב שלמעשה מקשר בין וילנים, בין ברודקאסט דומיין שונים, אוקיי? עכשיו, פה נכנס הנושא הזה של הראוטר. עכשיו אוקיי, הסברתי כרגע את מה זה ברודקאסט דומיין והסברתי למה צריך ראוטר, ובואו נראה הלאה בשקף. אוקיי, את הנקודה הזאת דיברתי, את הנקודה הזאת דיברתי. אוקיי, וגם את הנקודה הזאת כבר דיברתי, אני יכול לצמצם ברודקאסט דומיין לחלקים קטנים יותר, וילן, אם אני מחבר מחשבים, תורש של מחשבים, משאבי אנוש והנדסה, ושהם לא רוצים שיראו מידע ממחלקה למחלקה. גם את הנקודה הזאת דיברתי כבר, שני וילנים, שאני מחלק וילנים על אותו סוויץ'. אוקיי, עכשיו אנחנו מגיעים לנקודה הזאת. ניתוב נעשה, אוקיי, לא, פה יש פה איזה מילה, ניתוב נעשה תמיד לפי Destination IP, וכל ראוטר משתמש בטבלת ניתוב ושולח להכי מתאים. מבצע פעולת end בין כתובת רשת לסאבנט מאסק. אוקיי, יש פה הרבה, שלושה פרטי מידע שצריך להסביר אותם. אז אוקיי, אז פה אנחנו מגיעים, ממשיכים את הדוגמה. אמרנו שאנחנו רוצים שמחשב של הנדסה ידבר עם מחשב של משאבי אנוש. אז בוא נגיד ש
הבחורה נניח ממשאבי אנוש רוצה להזמין את המהנדס לערכה, אוקיי, משוב. כל שנה אנחנו עושים דיוני שכר ומשוב, ורוצה להזמין אותו לשיחה, לתת לו פידבק על הביצועים שלו, אוקיי, ומה המנהלים שלו חושבים עליו. אז היא רוצה לשלוח לו בקשה באמצעות הדואר האלקטרוני לקלנדר, רוצה לעשות, לתזמן ישיבה, לקבוע איתו זמן לפגוש ולהיפגש איתו. אוקיי, אז לא ניכנס לאימייל ולקלנדר עצמו, כי זה כבר שכבת האפליקציה שלא מעניינת אותנו בשלב הזה, אנחנו מעניין אותנו רק התקשורת. אבל בקיצור, היא רוצה, המחשב שלה צריך לדבר עם המחשב של המהנדס האדום, שהם שני וילנים שונים. וכמו שאמרנו כבר, הדגשנו בסרטון הזה קודם, שכיוון שהם בווילן שונים ויש להם ברודקאסט דומיין שונה, הם לא יכולים לדבר אחד עם השני דרך הסוויץ'. הם צריכים את עזרת הראוטר, אוקיי? ואז למעשה המחשב הזה, אוקיי, המחשב הזה, בוא נניח המחשב הכחול הזה, שהכתובת שלו 192.168, דרך אגב, היא לא יכולה להיות 1.2 והוא 1.1, הם צריכים להיות נטוורק שונה. עוד פעם אני אסביר בהמשך נושא של נטוורקים וסאבנט מאסקס, אוקיי? רק בוא אני אציין את זה בתור עובדה, אני רק אמחוק את זה, שנייה אחת. ונרשום פה בכחול 192.168.22 נגיד. אוקיי, זאת אומרת שהם שני, גם שני רשתות IP שונות. זאת אומרת, הם לא רק וילן שונה, כשהם בווילן שונה הם חייבים גם בהכרח להיות ברשת IP שונה. כרגע עדיין לא הסברתי מה זה רשת IP, אנחנו נסביר את זה כנראה בסרטון הבא. אוקיי? אבל בתור עובדה, כשהווילן שונה, כשהברודקאסט דומיין שונה, גם הרשת IP צריכה להיות שונה. מה זה רשת IP? לצורך העניין, הרשת של האדום זה 192.168.1 והרשת של הכחול זה 192.168.2. שימו לב שאני מדלג על המספר האחרון, אוקיי? אני כרגע לא, אתם עוד לא יודעים כרגע למה. אבל בתור עובדה, הם שתי רשתות שונות. עכשיו מה קורה? המחשב הכחול הזה רוצה, המחשב הכחול של המשאבי אנוש רוצה לדבר עם האדום. אז הוא בא שולח לו בקשה, ולמעשה אנחנו אמרנו שהדבר לא יכול, הם לא יכולים לדבר באמצעות הסוויץ', אז הוא הולך ופונה לראוטר. הראוטר יש לו טבלת ניתוב, למעשה שהוא מחזיק רשתות IP. אז הוא מחזיק פה טבלה בבטן, שלמעשה בטבלה בבטן שלו אומרת, בואו נרשום את זה, נרשום בצבע שחור שזה לא יהיה, לא נתפוס צד, אז הוא אומר לו 192.168 רשת 1, זה נקרא נגיד 0, ככה אנחנו רושמים רשתות נגיד, כשמישהו בא ומחפש, עוד מעט אנחנו נגיע לקטע הזה של האלגוריתם, איך הוא נעשה, אני רק מציין כאן, תשלח ל-192, אוקיי, יותר נכון תשלח ל, בואו נרשום פה, תשלח לצבע אדום, אוקיי, נרשום, כשאני מחפש 192.168 זה אדום, בוא נרשום את זה, בוא נרשום את זה באדום, עוד מעט זה קצת יהיה יותר ברור, אני רק אתחיל את ההסברים, אדום, אם, בוא נעשה פה עוד רשת, נרשום אותה בשחור, 192.168.20, זה כחול, בעברית נרשום, כחול, יפה. אז עכשיו בואו נחזור לאלגוריתם. כשמחשב, אמרנו מחשב של משאבי אנוש כחול, שהכתובת שלו 192.168.22, שהוא ברשת 192.168.20 לצורך העניין, אוקיי, רוצה לשלוח בקשה, לשלוח, לתקשר עם מחשב אדום, שהרשת שלו היא 192.168.11, אז למעשה הוא הולך, בואו נחזור לתרשים המקורי, פה כשזה לצורך העניין, זה המחשב
הכחול של המשאב האנוש, ולצורך השני זה המחשב האדום של המהנדס שאותו אנחנו רוצים לדבר. אז פה בדאטה אני ארשום בקשה, בבקשה אני רוצה להזמין אותך לישיבה, שולח את זה למטה, על ה-TCP אנחנו נרשום לצורך העניין את הכתובת של השרת, כיוון שזה המידע הזה אנחנו מחליפים דרך שרת דואר אלקטרוני, אז אנחנו נרשום שם פורט 25, לא כרגע חשוב לדיון שלנו, רק אני רוצה להשלמה, פורט המקור יהיה דינמי, דיברנו על זה הרבה בסרטונים הקודמים, ושולח את זה למטה. פה בפקט אני מוסיף את כתובת המקור וכתובת יעד, אז בואו נחזור לשקף השני ונראה מי הכתובת מקור. כתובת המקור, כיוון שאני יוזם מהמחשב הכחול, אז אני רושם כתובת IP מקור עם 192.168.2.2 וכתובת IP יעד עם 192.168.1.1. אחרי שהכנסתי את המידע לפה, יצרתי פקט ואני שולח את זה למטה. אוקיי, ופה בשכבה הנוספת אני שולח את זה לדאטה לינק לאינטרנט. פה באינטרנט אמרנו שהוא צריך למצוא את ה-destination, הוא יודע מה source MAC address, הוא יודע מה הכרטיס רשת שלו, של אותו מחשב. אבל אני כרגע לא יודע מה ה-destination MAC address, אוקיי? ואז אני נעזר ב-ARP. עכשיו ה-ARP דיברנו עליו, אבל יש פה עכשיו משהו נוסף שצריך לדעת, כי ARP שדיברנו, דיברנו על איך מחשב מדבר עם מחשב על אותו סוויץ', ששני מחוברים לאותו סוויץ'. זאת אומרת שאם אדום ידבר עם אדום, או כחול מדבר עם כחול, אז זה נוגע למה שדיברנו קודם. אוקיי? שה-ARP לבדו יכול למצוא, בבקשה שלו לבד, הוא יכול למצוא למעשה את המחשב, את ה-destination MAC address. אבל עכשיו יש עוד משהו נוסף. כיוון שאמרנו ש... עוד פעם אני חוזר בפעם המי יודע מה, שכחול לא יכול לדבר עם אדום, זאת אומרת שאני, הארפ שלי, שאני מתחיל את התהליך, הוא לא יכול למצוא את ה-destination MAC address בעצמו. אז מה הוא עושה? הוא כמובן לא יודע שאני מחובר על אותו סוויץ', אז הוא עושה את התהליך הזה ושולח בקשת הארפ לכולם. חוזר לשקף השני. אז אני פה למעשה מתחיל את התהליך של הארפ, ואני אומר, אני מבקשה מחפש את המחשב של המהנדס, את המחשב האדום. אוקיי, ואני שולח בקשה לכל המחשבים שמחוברים על אותו סוויץ', בבקשה, ושהם נמצאים בווילן שלי. אמרנו שהווילן מגביל את ה... למי הארפ יכול לשלוח את הבקשה, לאיזה פורטים. אמרנו את זה כבר. והסוויץ' למעשה יהיה לטוב, אומר, אוקיי, סבבה, אני אשלח את הבקשה שלך לכל המחשבים שנמצאים בווילן שלך, זאת אומרת, בצבע הכחול. אני לא אשלח לצבע האדום, כי למעשה זה וילן שונה, זה... פגיעה במה שדיברנו קודם, בסקיוריטי. ואז למעשה ARP למעשה לא מוצא את המחשב האדום, כי הוא לא יכול לשלוח את הבקשה אליו, והוא לא יענה לו. הרי מה אמרנו שה-ARP למעשה מה שהוא הולך, הוא הולך ושואל את כל המחשבים, הוא יודע מה כתובת, עוד פעם אני חוזר בפעם מי יודע מה גם על זה, שה-ARP למעשה יודע את, את הכתובת IP יעד, והוא מנסה באמצעותה למצוא את הכתובת MAC address שלה, כרטיס רשת של מחשב היעד. אבל ARP לבדו לא יוכל למצוא את זה. למה הוא לא יוכל למצוא את זה? כיוון שהמחשב האדום הזה לא יענה לו. הוא נמצא בווילן אחר, בברודקאסט דומיין אחר, והסוויץ' לא ישלח אליו את הבקשה. ואז אחרי שהוא לא מוצא את הבקשה, אז ARP מתייאש, יש איזה טיימאוט, ואז הוא אומר, סבבה, מה הלאה? מה אני יכול לעשות הלאה? לא מצאתי, ARP לא מצא, לא עזר לי. ואז אני הולך ונעזר בכתובת נוספת שלא דיברנו עליה, שנקראת כתובת Gateway, Router ID, Router IP ו-Gateway IP, שזה אני יכול להראות פה שאנחנו שמים, אם נעשה IP config, לשאול, כדי להראות את ההגדרות, גם את זה הראיתי כבר כמה פעמים. בואו נסתכל על ה-Default Gateway. בוא נחפש אותו, כי לא בכולם יש פה כמה כרטיסי רשת, וזה פה הנה אני רואה. יש פה, אתם רואים, מה שנקרא מידע, שנקרא Default Gateway. וגם הוא מספר, יש פה IP address. אתם רואים? אז פה לצורך העניין זה מספר 10.0.0.138, אבל עזוב. אנחנו לא מדברים כרגע על 10, מדברים על באופן תיאורטי. עכשיו, לכל מחשב צריך שתהיה לו, שימו לב דרך אגב, שכדי, אם הייתי רוצה את הכחול הזה, לדבר עם הכחול הזה, לא הייתי צריך את הגטווי, את הראוטר ID, הייתי יכול להיות בלעדיו, וזו הסיבה שכשמחשבים מחברים, מחוברים על אותו סוויץ', נניח, והם באותו וילן, באותו ברודקאסט דומיין,
הם לא צריכים בכלל שיהיה להם ראוטר או גטווי ID, אני יכול להשאיר אותם בלי, אבל בהנחה שאנחנו רוצים לדבר, כמו שאמרתי, כחול עם אדום, שני וילנים שונים, שני ברודקאסטים דומיין שונים, אז אני למעשה צריך להיעזר בראוטר. אז אנחנו לכל מחשב צריך שיהיה לנו גם ראוטר, והכתובת שלו היא, בוא נניח לצורך העניין, 254.254, היא צריכה להיות באותו נטוורק. אמרנו שהנטוורק שלה כרגע, שעדיין לא דיברתי עדיין מה זה נטוורק ואיך לחשב את הדברים האלה, ונדבר בסרטון הבא, זה 192.168.2, אז אני גם ברשת הזאת, הכחול הוא צריך כתובת של גטווי, הרגל של הראוטר צריכה להיות באותה כתובת, באותה רשת, וגם האדום, סליחה זה כתום, צריך שיהיה לו גם כתובת של הראוטר באותה רשת. נרשום פה 192.168.1.254. אז יפה, אנחנו חוזרים לדוגמה, ה-RPT, יש לו מצא, ואז אני אומר, אוקיי, אני הולך לשלב הבא, מה השלב הבא? אני הולך להיעזר בראוטר, אמרנו שהראוטר עוזר לי כשאני לא מצליח למצוא מחשבים באותו ברודקאסט דומיין, אוקיי, באותו וילן שלי, הארפ לא מצא עבורי, ואז אני אומר, טוב, סבבה, אני שולח את הבקשה, אני הכחול, שולח את הבקשה לראוטר, הראוטר אני שולח את הדסטיניישן ל-2254, ואני אומר לו, תבדוק בשבילי, אם אתה מכיר, אוקיי, אם אתה יכול לעזור לי למצוא את המחשב האדום. לצורך העניין, שימו לב שיש פה גם סוג של בזבוז, כי הרי שנינו אחד ליד השני. אבל החליטו בשבילי שבגלל בעיות סקיוריטי, בגלל שאנחנו רוצים לשמור על סקיוריטי, אני רוצה שהם יעברו דרך הראוטר, שעל הראוטר אני יכול לשים כל מיני מגבלות. אני יכול להחליט כל מיני דברים שכרגע אני לא רוצה להיכנס אליהם, אני יכול להחליט מי יכול לדבר עם מי. אוקיי? ובואו נמשיך בסרטון הבא.